ابقى معي، أريد أن أتوجه إلى شريكك أو الشريك الجديد، وهو رئيس الكنيسة السابق أبراهام بورغ. عرف טוב. ערב טוב אבו חסן. ערב טוב, אברהם. טוב, אני רוצה להתחיל, מאיפה זה בא, מאיפה הרעיון להתאחד עם המפלגה בראשות מוחמד חסן כנעאן, חבר הכנסת לשעבר? נתחיל במקום הרבה יותר עמוק. הרעיון העמוק הוא שהגיע הזמן שתהיה פה בחברה שלנו מפלגה שהבסיס שלה הוא אזרחי. תהיה מוסלמי בבית שלך, תהיה נוצרי בבית שלך, תהיה יהודי בבית שלך. בפוליטיקה, בציבוריות, כולם שווים, והרעיון שכל האזרחים שווים הוא רעיון שצריך להיאבק עליו גם בקהילה דוברת הערבית וגם בקהילה דוברת העברית. הרבה מאוד שנים, הרבה אנשים עוסקים בנושא הזה, ובשנים האחרונות חבר הכנסת לשעבר כנעאן ואני מאוד מתקרבים. שירתנו יחד בכנסת, הייתה לי זכות גדולה לשרת איתו בכנסת באותם כנסות, ואנחנו מאוד מתקרבים מבחינת הרעיונות האלה, והדבר הפוליטי האחראי לעשות אותו, במקום לחפור עוד מנהרה ועוד מנהרה ועוד מנהרה מתחת לאותו אוקיינוס, כן. אנחנו מאחדים כוחות וחופרים דרך אחת, שכשנצא בצד השני תהיה אלטרנטיבה מלאה לכל הבוחרים שאומרים היום, אין לי למי להצביע. כן, אתה לא רואה שאולי זה קצת הימור ללכת על המהלך הזה, אולי זה ישרוף קולות? אני חושב את ההפך הגמור. אני חושב שזה הימור איום ונורא על הגורל של שתי הקהילות הלאומיות שלנו, הקהילה הלאומית הפלסטינית והקהילה הלאומית היהודית, להמשיך באותה דרך שבה אנחנו הולכים היום. העולם כולו השתנה, אמריקה השתנתה, אירופה השתנתה, סין השתנתה, המזרח התיכון משתנה, סעודיה משתנה, לבנון משתנה, סוריה משתנה. רק דבר אחד לא משתנה, הפוליטיקה הישראלית, ובייחוד המפלגות הערביות בפוליטיקה הישראלית. והגיע הזמן שאנשים אחראיים יציבו אלטרנטיבה בפני כל המיואשים הישראלים. הצעירים שאומרים אנחנו רוצים להשתלב, הצעירים שאומרים בצד היהודי אנחנו לא רוצים להרוג ולהרג סתם, המבוגרים שאומרים הדור שלנו לא הצליח, אולי הדור הבא, ואנחנו אומרים להם לא, כל הדורות ביחד יכולים לעבוד. האחריות הגדולה היא לייצר עכשיו אלטרנטיבה, לעשות מהפכה, לעשות שינוי גדול ממדים. זה חוסר אחריות משווע לעשות עוד מאותו דבר, ולקוות שאולי הפעם התוצאות תהיינה שונות. אתה חושב שברחוב היהודי, בחברה היהודית, יקבלו את זה, שותפות ערבית יהודית, לאחר מה שקרה בשביעי לאוקטובר, לאחר מה שאנחנו רואים שקורה בשטח, גזענות, אנשים מקבלים מכות על לא דבר? חלק מהחברה הישראלית היהודית הגיע למחוזות איומים ונוראים של גזענות, של אלימות, של ביטויים שאתה לא מוכן לקבל אותם באף מקום, לא רק בישראל. וחלק מהחברה הישראלית, גם בחברה היהודית הישראלית, אומרים מוכרחים לבדוק משהו אחר, מוכרחים לבדוק משהו חדש. ברמה הציבורית המון דברים זזים. תראה את התנועה הנפלאה שנקראת עומדים ביחד. כמה רבבות אנשים, יהודים וערבים, עומדים ביחד בכל מקום שצריך סולידריות. תראה את הרעיון של ארץ לכולם, שמייצר קונספציות חדשות לתחומים המדיניים, ועוד ועוד אנשים מצטרפים. תראה את המפלגה שאני אחד ממקימיה של כל אזרחיה, שמאות, אולי אלפי, אולי אפילו יותר מאלפי אנשים מצטרפים מדי יום ואומרים אנחנו רוצים את החלופה הזאת. אז כן, יש המון קולות רעים, המון כוחות רשע, המון סתנים. נתניהו הוא שטן, בן גביר הוא שטן, סמוטריץ' הוא שטן, אבל כנגדם יש גם מלאכים טובים. וכמובן זה יהיה מאבק, זה לא יהיה פשוט, זה לא יהיה דבר שקורה בקלות, כי אף אחד לא רוצה לשנות את מה שנוח לו ואת מה שהוא מכיר. אבל בסופו של דבר ההצעה שאנחנו מציעים היא הצעה שאולי תיקח את גורל שתי האומות שלנו למקום ש80 שנה היינו צריכים כבר להיות בו, ולאף אחד לא היה אומץ ללכת לשם. לפני שנסיים, אני חייב לשאול אותך, כשמי שהיה יושב ראש הכנסת, שניהל ישיבות סוערות אפילו, איך אתה מרגיש כשאתה מסתכל עכשיו על מה שקורה בכנסת? זה מאוד פשוט, אני לא מסתכל.
אתה לא מסתכל? לא, בוא נגיד שיש לי דברים הרבה יותר נחמדים להסתכל עליהם. נחמד לי להסתכל עם מוחמד כנען למקומות הבאים של החברה הישראלית, נפלא לי להסתכל על הנכדים שלי, טוב לי להסתכל בשותפים שלי בשותפות שמוכנים לעשות את המהפכה איתנו. למה אני צריך להסתכל רק באנשים הרעים האלה? למה לתת להם להגדיר אותי ואותנו? אנחנו נייצר אלטרנטיבה שתגדיר אותם. אני מודה לך, מר אברהם בורג, יושב ראש הכנסת. תודה לכם על האפשרות, תודה, ובהצלחה תודה. לנו.